טוב, שלום. בעקבות גלישה בקבוצות של ג'קו 5 היברידי, אנשים ביקשו לדעת איך מכוונים את הסאונד קצת יותר טוב. אני מקווה שנלמד מזה משהו, אז אני עושה את זה ככה. יוצא מהתפריט, אקזיט, הולך למרכז הרכב, הולך לשמה, כיוון צליל, כמו שאתם רואים, נפתח פה אקולייזר, כל אחד וטעמו האישי, אפשר גם לשחק איתו, וכמובן כל אחד מה שהוא רוצה. איזון שדה צליל, כמו שאתם מבינים, פה ניתן לכוון את המרכז שאליו מתכוונים הרמקולים ביחס לנהג או למי שנוסע איתו. הדגשת צלילים נמוכים והדגשת בסים, וזהו בגדול למי שהתעניין בשיפור הסאונד. תודה רבה.